הכירו את מרכז מהות, מרכז צה"לי ייחודי של יחידת יוהל"ם שנותן מענה למשרתים ומשרתות שמתמודדים עם טראומה על רקע פגיעה מינית או עם אירועי אלימות בזוגיות ובמשפחה שמתרחשים בהווה או שהתרחשו בעבר. אנחנו יודעים שההתמודדות עם נושאים אלו היא קשה ודורשת מעטפת מתאימה. המרכז נותן מענה מקיף במגוון תחומים תחת קורת גג אחת, סיוע, ליווי, טיפול רגשי וייעוץ משפטי. כחלק מהמענים הניתנים במרכז, ניתן לקבל ליווי של קצינת סול בהליך הפלילי וכן ליווי בהליכים רפואיים אקוטיים. בנוסף, ניתן טיפול רגשי ממוקד או ארוך טווח, טיפולים פרטניים וקבוצתיים, אשר כוללים גם קבוצות במיקוד של גוף ונפש, כמו קרב מגע או יוגה טיפולית. ניתן לפנות אלינו במספר דרכים, באופן ישיר דרך הקו שלנו, דרך הממונות או דרך קב"ן היחידה. אנחנו כאן עבורכם, זאת המהות שלנו.